תגיד לי, עידן הישן, משנת טימבקטו, מה להזזל עבר לך בראש? מה היה ההלך המחשבתי שגרם לך להגיד, וואו, להעלות את הפוסט הזה, זה רעיון טוב. אני מעדיף לא להיכנס לזה. דולב, למה זרמת איתי? אחי, אנחנו, אני יודע שהיינו בני 18, אבל היינו בני 18! מה שאתם עושים עכשיו, זה עבירה על החוק. לא, אני באמת לא מבין איזה דברים העליתי פעם לאינסטגרם. מה זה? מה קורה פה? למה העליתי קטע מתוך לייב פריים מסרטון? ומה קורה? זה הרב-קף שלי? זה... לא, אתה גאון. עידן הישן. In the cringe, אתה... גאון אח שלי. תודה, כבודו. חברים יקרים, אחרי ההצלחה הדי מסחררת של הסרטון ריאקשן הקודם של In The Game מגיב ל-In The Clash, אתם באמת אהבתם, באמת אהבתם את הסרטון הזה באוויר, ולכן היום אנחנו בסרטון ריאקשן נוסף של In The Game מגיב ל-In The Cringe, או במונח השני שלו, In The הישן. ונכון ש-In The Clash ביוטיוב היה די קרינג' בעצמו, אבל חבר'ה, תאמינו או לא, אני הסתכלתי באינסטגרם שלי שאם אתם עדיין לא עוקבים אחריו, זה הזמן, מה עובר לכם, אני פעיל שם כל יום, ובאינסטגרם שלי פעם, אני לא יודע מה עבר עליי. באמת. אז חברים יקרים, תנו בלייק אם אתם אוהבים ריאקשן, כל הקהל הבוגר, האשטג מבגרים את התוכן בתגובות, אני יודע שאתם אוהבים את זה, ובקיצור, בואו נתחיל. אז שלום עמוד האינסטגרם שלי, 104K, וואו, נחמד, נחמד, האם זה יעלה היום? אני לא יודע, נראה אם תהיו חמודים ותעשו לי פולו. יש לי פה גם היילייטים נחמדים, אתם יכולים לראות פה כתבה שעשו לי בישיבה לילות. וואו, וואו, מי זה הקבר השמקסי הזה שבא מטימבקטו? איזה יד קדמית, כפר, רואים את האימונים, אה? הופה, מיסטר נינג'ה עושה לנו סלמו לדר. וואו, איזו גופה, וואו, כפרה, זה גם נראה לי משיר של נרוטו, נכון? יאללה, איזה גיטרות, איזה אקסטרים, אבל תשתיק לי את זה, למה זה עם קופירייט והדפקו לי זכויות יוצרים על הסרטון? טוב, ובקיצור, נינג'ה, וואי, איזה גב. נינג'ה, וואי, איזה קנגרו. נינג'ה, וואי, איזה ציפור. ובקיצור, חברים, האינסטגרם שלי דווקא די נחמד, באמת, מי שלא עוקב אחריי, נעלבתי אישית, ומי שאומר אין לי אינסטגרם, זה בסדר, אני מקבל, אתם כנראה צעירים מדי. באמת שאני מתפעל אותו די יפה, יש פה פוסטים מהאירוע מיינקראפט, ממש מרגש. יש פה את שלישיית הנובים, גבי, אתה שמקסי, אח שלי אוהב אותך. כמובן, נונסטופ הכובש, נונסטופ הכובש. How you doing? ובקיצור, מלא פוסטים, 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 שלוסטים, פוסטים. אבל אם נרד ממש, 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 ממש למטה, נגיע לבחור, לאחד והיחיד. או, וואו, אתה... איכס, עליכום. טוב, אז חברים, הפוסט הראשון שהעליתי לאינסטגרם הוא זה. מה דעתכם על הלוגו החדש של הערוץ? האמת יפה, האמת סבבה, סבבה חמוד, כל הכבוד לך. אבל אז, המון פוסטים של קלאש רויאל. שזה אשכרה מסתבר עניין מישהו פעם, פוסטים של קלאש רויאל, פוסטים של קלאש רויאל ועוד קלאש רויאל, עד שמגיעים לעוד קלאש רויאל, עד שמגיעים... אופה, אחיל גיבול בעל הבית, מה קוראים לנו סטופיניה, תראו איזה חמוד, הברנש הכי חזק ביוטיוב, זה מצחיק כי הוא נראה די אותו דבר גם היום, רק הרבה יותר שור. וואי, זאת אשכרה פעם הראשונה נראה לי שפגשתי אותו. גוגל ישראל מזהים את הברנש. וואי, נראה לי מה זה התרגשתי לפגוש אותו פעם ראשונה. יום היסטוריה עבורי. תראו, גם עשיתי איתו סלפי, אחד היוטיוברים האהובים עליי, יש סיכוי טוב ללייב הערב צפו ותשארו מותקנים. בוא'נה, אני אשכרה כאילו חשבתי שפוסטים זה כמו סטוריז, אני מעדכן שם את מה אני אוכל ארוחת הערב. הוא באמת סתום. בוא נראה מה עוד יש פה, יש פה עדכונים של לייבים, ו... או, מה זה? קטע קצר ומותח, אך ורק לעוקבי האינטסגרם. לא יודע איך לא שמתי לב לזה, ובקיצור, סרטון פתיחת תיבות מטורף שעומד להתפרסם בהמשך. יש פה לג'נדרי. יש פה לג'נדרי, זה הולך לקרות, בואו נעשה את זה, עכשיו מגיע לג'נדרי, אני אומר לכם, אני רוצה לוג, תן לי לוג, יש פה לג'נדרי. מה? אבל מה קרה? הוא קיבל לוג? מה זה המתח הזה? אני לא יכול להישאר ככה באוויר. אתה, אינדה, אתה עושה את העבודה שלך טוב. That's my boy. אינדה, אני מקווה בשבילך שקיבלת לוג. טוב, אז יש לנו פה עוד קלאש רויאל ועוד קלאש. וואה, אינדה קלאש, 5,000 followers באינסטגרם. וואי, אשכרה, איזה קטע. וואה, איזה עיצוב. מה כתבתי פה? מחר זה קורה פתיחת תיבות, איזה צבע יותר מתאים. וואי, אשכרה, התייעצתי איתכם, איזה גבר אני נשבע. מעניין מה בחרתם. תכלס, אני בוחר בצהוב, כי זה הרבה יותר בולט. בוא נראה מה אתם אמרתם. אתם אמרתם צהוב, צהוב, כחול, צהוב, כחול, כחול. מאוד החלטיים, מאוד החלטיים. וואלה, עורך עכשיו יגיד לכם מה יצא בסוף ומה שמתי בסרטון. טוב, אז בקיצור, המון קלאש רויאל ו... וואה, נונסטופ תוקף. תראו את נונסטופ, נונסטופ תוקף. הרעניני, הברנשון, ככה מגיל צעיר עם הבגד גוף, נדלקת, מה חמודי. גן עדן של כל גבר. יפה, יפה, אבל אנחנו נדבר על הבחור שמאחורי נונסטופ וכאילו נדחף לתמונה בכוח.
טוב, I carry in the cringe, מאוד מאוד מלא באבעות פנים, מאוד מלא רגש, כן, כן, יפה. טוב, אז אני רואה שיש פה ספיישל אינסטגרם, עוד תמונה עם נונסטופ, בוא נונסטופ באינסטגרם יש לי פעם יותר ממני, מה קורה פה? והנה התמונה עם הרב-קו, לא, אני לא מאמין שכאילו קלטתי את זה רק עכשיו. ותראו את האוזניות, די, די, מספיק. מה קורה פה? למה העליתי תמונה של פורונור? היה לייב נדיר. באמת העליתי פוסט כאילו של משחק ופשוט אמרתי, היה לייב נדיר? שיחקת אותה in the game. משחק נדיר, קניתי לפני יומיים בזכותך. איזה אח יקר, בוא נראה שכרה, הגיב לי לפני 5 שנים, הוא עדיין עוקב אחריי? הוא עדיין עוקב אחריי, יוסף מזרחי, אח שלי היקר, נודר נדרים, מחזיר לך עכשיו עוקב. לא יודע אם אתה עדיין פעיל באינסטגרם, אבל אח שלי, אתה כוכב. וואלה שהוא יראה את זה, נראה לי הוא יקבל קצת הלם, אבל אחלה יוסף, אחלה יוסף. טוב, אני רואה פה עוד... מה זה? אני לא פה. גנבו לי את הטלפון, הרוויחו תמונה. 2,000 לייקים ומאושרים, פנקו אותם. יואו, הייתי כזה סחי, מה נסגר איתי? אני הייתי כזה חמוד. אומייגאד, זה כאילו החברים שלי מכיתה י' א', לא זה, זה איזה כיתה הייתי אז? י' ב'? בוא נע, לפחות קיבלו 2,000 לייקים. 2,700, אקסטרה סמפינג כזה במיץ. אני מאוד מקווה שהם מאושרים היום. לא הייתי מאושר ככה מאז... אף פעם בעצם. מה זה? תקשיב, אני לא יודע אם אתם מבינים בכלל את מה קורה פה, כאילו, אינסטגרם בשבילי היום זה משהו כאילו מטורף, הפוסטים שלי זה דברים שאני מכריז, שאני מעדכן, תמונות יפות, והעליתי ארגז! כאילו, מה קורה פה? העליתי פוסט אינסטגרם ארגז. זה כאילו היום אני אעלה סרטון ליוטיוב שלי של 5 שניות של טוסטר קופץ. מה קרה לי? אני לא מבין. נחשו מה קיבלתי הרגע, סרטון בקרוב. מה קיבלת? האמת שאני לא זוכר מה קיבלתי, האמת שאני מסונקרן. בוא נראה מה קיבלתי. הוברבורד. חשב נייד, הוברבורד. למה אומרים הוברבורד? באמת זה הוברבורד? טוב, לפחות יש עיתונים בצד. חשוב, חשוב מאוד. טוב, אז יש לנו פה את הבנדיט, יש לנו פה... אה? אותי על הוברבורד, מי המאמין? אבל הקופסה הזאת זה לא מדי בשבילי. טוב, לא אכפת לי באמת. אחד הדברים הכי מגניבים שיש, בא לכם סרטון על הרכב החדש שלי? עידן, אתה גדול, אחי, כי זה גלגלים? אז כאילו רכב, כי גם אין לך דן רישיון, כי היית בנשמע... הומור ישראלי משובח. חברים, אני כל כך שמח להתקן אתכם שהסרטון של הבדנית הגיע ל-80,000 צפיות. שיש, זה הרבה. ולמקום השלישי בסרטונים החמים בישראל, אומייגאד. בונה, אני פעם הייתי בסרטונים החמים של ישראל, אתם קולטים איזו תקופה? אני לא יודע אם אתם מבינים את זה, אבל היום הסרטונים החמים זה רק שירים, וכאילו איזה סרטונים ויראליים בטירוף, ואני ממותג גיימינג, בגלל שכאילו אני... in the game, והרבה מאוד מהסרטונים שלי זה על גיימינג, ופעם זה רק על גיימינג, אז יוטיוב סימן אותי ככאילו ערוץ גיימינג, ומספיק, אמרתי יותר מדי גיימינג, אז בעצם תמיד, לא משנה מה אני אעלה, גם אם זה יהיה סבתא שלי קופצת על חבל באמצע הוואי, הסרטון הזה ייכנס לחמים של... אני לא אומר את המילה. בונה, 3 בחמים, זה כאילו עומר אדם. מה נראה לך, עומר אדם? יואו, מה זה היוטיוברים של... תראו את... תראו את אליור בילוקס, איזה חמוד, אני מת, אני רק כמו ילד בן 12. יותר מדי, יוטיובר, את מי אתם מזהים? רגע, בוא נבדוק אותי, בוא נבדוק אותי. יש לנו את עידן טרייקס. בוא נה, איפה הוא נעלם היום? מה קורה איתו? הוא גאון, לא? מה, הוא בהייטק? מעניין. בן לינדמן, אוקיי, מזהה. איתי, יואו, איך קראו לו לה? גיימר צ'אנל, יואו, גיימר צ'אנל, הוא היה אחד הגדולים בארץ, אז נשבע. לירה נקס די, שהוא היה אגב אחרי זה גם עורך שלי פה בערוץ. עמית לייטבוי, אח שלי היקר שגם היה אחרי זה עורך שלי פה בערוץ. יש את מלכי, עם הלאוגו קפה, אני לא זוכר מה השם של הערוץ, לא נראה לי מלכינס. רואי פרידס, אני זוכר אותו. שם מאחורה, נראה לי קוראים לו נועם. וואי, זה קרינג', סורי אחי, אני לא זוכר את השם, מצטער. ואליור בילוקס, יוני, בשוק שאני זוכר את כולם, מה שקרה, זה היוטיוברים של פעם, כאילו, דור א' עם גיא טיווי ושחר סויקיס, וואו, מטורף, וואי, איזה קטע לראות את התמונות האלה, נשבע. יור, ועוד קלאש רואל, נחשו ממקום 10 בארץ. בונה? הייתי טוב, אה? כאילו, בונה, אני... אתם יודעים, אני היום לא נחשב כאילו הגיימר שהכי טוב במשחקים. אני בדרן, אני אינטרטיינר, אני טמבלול, רק בביטסייבר ובולסטארס אני די סבבה פלוס, אבל בקלאש רואל אני זוכר הייתי ממש טוב, כאילו, אני זוכר שחמתי ושחיתי ולקחתי את זה ברצינות. והיום אני בן 22, הזדקנתי ואני מנסה לבנות קריירה במקום לשחק כל היום מהבוקר עד הלילה. אני מרגיש כמו סופרמן שאיבד את הכוחות. 60,000 סאבים, בונה, איזה קפיצה. עשינו את זה, תודה לכולם, זה באמת מדהים. האמת שזה באמת מדהים. כל הכבוד, אני האמת שזה, אני זוכר שהתרגשתי ממש. סרטון חדש מיוחד עלה, אנבוקסינג, תהנו. וואי, נראה לי זה אחד הקמפיינים הראשונים שלי. וואי, אבל איזה מרגש זה היה להתחיל לעשות קמפיינים. אתם קולטים מה זה ילד בן 17, 18 אפילו, אולי באותה תקופה, שכאילו, תלמיד רגיל, עושה בית ספר, עניינים, משחק לשו, על פתאום עושה סרטונים ביוטיוב, ופתאום אנשים פונים אליו, רוצים לעבוד איתו ולשלם לו כסף שהוא עושה סרטונים, ופתאום אתה מתחיל כאילו להרוויח משטות כמו סרטוני יוטיוב, שאני אומר שטות בצחוק, כן, זה ברצינות לגמרי, אבל אז, כאילו... פשוט זרמתי, עשיתי את זה לכיף. מי דמיין בכלל שאני אהיה פה היום ואדבר איתכם ואהיה בסיטואציה שנמצא בה, אהיה בקולנוע, הוציא אוזניות. מה קורה איתי? מי אני? חפרתי, סליחה, אני פשוט מתרגש. Oh, thank God.
הופה, ויום הגיימינג לייב, יואו, יום הגיימינג לייב היה שוס, אני זוכר שאז כאילו ממש להתפוצץ, היה לי יותר צפיות אז מאשר היום בלייבים, נשבע, 5 שעות של לייב גיימינג מטור, לא, אני לא מסתבט עליי, אני גאה בזה, לא, זה היה מרגש, זה היה באמת יוזמה שלי, שאפילו לא הטקתי מאף אחד, לא ראיתי את זה בכולו משהו, כזה פשוט אמרתי, בונה, למה לא עושה איזה ספייס של לייב ארוך עם מלא משחקים, ואז לא היה כאילו שכולה גיימרים הם עושים 80 שעות לייב סטרים, וזה כאילו לגיטימי ורגיל, אז זה היה מיוחד 5 שעות לייב, עוד אחרי זה עשיתי 12 שעות, שזה היה בכלל מטורף כאילו. היום כולם, מה? כולם עושים את זה? מה ספיישל? איזה ספיישל? יאללה, רונן ג'י וסנקסי שעושים לי לייבים כל שלישי וחמישי וראשון ושני ורביעי ושבת. אני חושב שמיצינו. הופה, כנס ישראל התחיל, אח שלי, מה קורה? וואלה, כאן... אני חייב לספר לכם שפה קיבלתי את הבומבה מהפרסום. בקטע טוב, למה? כי זה היה האירוע הגדול הראשון שלי, אוקיי? עשיתי עד אז אירוע אחד או שניים, אבל הם היו יחסית קטנים של 500 איש. פה היו מעל 10,000 אנשים באירוע קלאש רויאל ישראל הראשון, והייתי יוטיובר כבר הרבה יותר גדול ממה שהייתי באירועים הראשונים, וקיבלתי פה בומבה של אהבה ואהדה והערכה, והייתי, מה? כמה אני מתרגשת. תראו איזה סקואן של תמימים. תראו אותי את מאפין וסמואל שאנחנו מחובקים פה. אחים יקרים, שבט אחים כאן יחד של הקלאש רויאל. אבל בפועל, כל אחד פה הכי תחרותי בעולם ומת להיות היוטיובר קלאש רויאל הכי גדול בארץ. בונה, היינו חברים טובים, אבל באמת כל אחד מאיתנו היה לו ממש חשוב התואר. כי כאילו שלושתנו היינו נורא צמודים בסאבים ונורא משקיעים ביוטיוב, אבל בסופו של יום זה לא באמת השפיע עלינו, כי היינו חברים, באמת התחרותיות הזאת הייתה בריאה. באמת גרמה לכל אחד מאיתנו להיות עם יותר מוטיבציה, אבל וואו, זאת הייתה תקופה פשוט תמימה, פשוט יפה, למה אנחנו לא שם יותר, למה? או, הנה, זה חיכיתי. נכון, אמרתי לכם עכשיו שקיבלתי שם את הבום של הפרסום ופתאום קלטתי מה קורה ולאן הגעתי, זה הסרטון שצולם מתוך האירוע הזה שאני יורד במדרגות וצועקים את השם שלי וקוראים לי לבמה. יש פה לדעתי איזה 1,000 איש, היו שם מיליון סבבים, כאילו היה 1,000 ועוד 1,000 ועוד 1,000, באמת מעל 10,000. ופה אני אתרגש עכשיו לראות את זה, אני מבטיח. כי זה הפעם הראשונה שממש צעקו את השם שלי וקהל השתגע. כאילו אני... תנו לי רגע. יואו, מטורף. אתם לא יודעים מה זה בשביל ילד בן, לא יודע, הייתי 19 כבר אז, וזה ילד, בסדר, זה ילד, שרק עושה סרטונים ברשת, ופתאום יורד במדרגות וקורה דבר כזה, אתם לא מבינים איזה עוצמה זה. זה להבין שיש לך השפעה, גם יש לך אחריות אגב, אבל המון השפעה, ואוהבים את מה שאתה עושה, שזה מטורף. לעשות משהו ושבאמת אנשים יאהבו אותו, ועוד בכמות הזאת, מטורף. חד משמעית. הופה, הנה הגנג של הקלאש רויאלים. יואו, ביג בוס, מה עושה שם? הוא היה בקלאש רויאל, לא במיינקראפט? בוא נאסף רויאל, אחי, הוא היה אגדה, איזה ילד בן 12 שבא והפציץ כמו... בונה, זה חמוצי של פעם, נשבע! אפילו יותר צעיר מחמוצי, היה בן איזה 12 וחצי, זה היה כאילו תופעה. איפה הוא היום? אסף רויאל, כפר עליך, איפה אתה? אתה לא כבר בן איזה 18? בונה, מעניין, איפה הוא דווקא? תותח. על הילד. אופה, מי זוכר את העיצוב הזה, חבר'ה? מי היה פה לפני 4 שנים והוא זוכר את העיצוב הזה? אשכרה, in the clash, עם הלוגו שאני חייב להגיד שהוא ממש יפה. אוהב אותו, סורי, ממש אוהב את הלוגו שמה. 90,000 סאבים. בונה, מתי עברתי ל-in the game? אני חושב שבאזור ה-100,000 סאבים, נכון? כאילו, באזור 90-95,000 סאבים אני כבר הפכתי ל-in the game. אין לי מילים, איך כמעט השנה הגענו לזה, וכנראה בשנה אחת נגיע ל-100,000. אתם פשוט מדהימים, תודה רבה על התמיכה ועל הגדילה המטורפת. נגיע לומר שיש לי את הסאבים הכי טובים בעולם. אוהבים אותך, החיים שלנו, זה חמוד! לא יכול, הייתי כזה חמוד פעם, הייתי פשוט מתוק, הייתי... תחבא את זה, זה לא צנוע. בוא, אתם יודעים, מעניין מה קורה אם אני של פעם היה פוגש את אני של היום. לא, זה באמת מעניין, כי אני כאילו הייתי כזה מופנם, ביישן, חסר מודעות, והאופי שלי כל כך נבנה בגלל הרשת והעבודה שלי והאנשים שאני פוגש ביום יום, מנהלי שיווק, מפורסמים, באמת, מי לא פגשתי? מי המנכ"ל של מחסני חשמל והוט, עד לגיא זוארץ ואייל קיציס, כאילו באמת את כולם, ואני לא יודע מה קורה, מה הייתי אומר לעצמי, מה אני הייתי אומר לי, וכמה אני הישן הייתי מאמין לי היום. חבר'ה, תראו, אם אני יכול לנצל את הבמה הזאת ובאמת כאילו להעביר מסרים וערכים בתוכן שלי, כי בסופו של יום מעבר לבידור יש פה איזשהו חיבור ביני לביניכם, וכן הייתי רוצה להיות עם ערך מוסף, באמת תחיו את החיים, כאילו באמת, אל תבזבזו שום יום, כל יום שעובר לא חוזר. אמיתי, זה קצת קרינג'י, אבל תקשיבו למשפט, יום שעובר לא חוזר, אתם מבינים מה זה אומר? חיים
פעם אחת, סורי, קלישאות, קרינג', אבל באמת, תשקיעו באופי שלכם, תשקיעו בעצמכם, תהיו חכמים יותר, תשפרו את החיים שלכם, כי רק אתם אחראים עליהם. אתם כאילו, תדמיינו שאתם חיים בסרט, אבל הסרט הוא שלכם, ואתם שולטים על העלילה. אז איך הייתם רוצים שהעלילה תיראה? זה רק תלוי בכם, אף אחד אחר לא יגרום לזה לקרות. גם אם אתם ילדים בני 8, גם אם אתם בני 12, בני 15, תעשו דברים מעבר. אז בקיצור, חבר'ה, סליחה לרגע המרגש, אני יודע שקצת חפרתי, אבל אם שיניתי למישהו פה את הגישה, או אם אני אשפיע על מישהו פה לטובה, עשיתי את שלי ולא מעניינתי כמה חפרתי לכם. אוהב אתכם המון. ובואו נמשיך לצחוק על in the cringe, yes, yes. אפשר לחזור לשגרה מלאה! אופה, ואז הגיע אני לחם, אח שלי, הסרטון שהכי צרחתי בו נראה לי בהיסטוריה של היוטיוב. אין, אני לחם זה נוסטלגיה, תן להם איזה קטע, עורך. מה קורה פה? למה אני מתקלקל? אני מתקלקל! אוקיי, אז אסור לגעת ברטפה, הבנתי, תן לי לעלות! בונה, אני לחם, אני זוכר שקיבלתי על זה מלא צפיות. מלא צפיות, וכאילו לא האמנתי שלא רק בקלש רויאל צופים בי. אני יכול לעשות אותו תוכן על משחקים אחרים. אתם לא מבינים כמה זה היה מרגש בשבילי. כאילו באמת לראות משחק כל כך דבילי, אבל מצחיק, יש לציין מצחיק, מצליח אצלי בערוץ, זה מה שנתן לי את המוטיבציה להגיע להיום. כאילו שיש לי את הפוטנציאל, ולא צופים בי רק בגלל שאני טוב בקלש רויאל. Oh boy, that's a relief. אופה, הנה, in the game, 99,000 סאבים. אז כן, אז אני החלפתי ל-in the game, בין 90 ל-100 אלף סאבים, כל הכבוד לי. בוא נה, אתם יודעים שהרבה חושבים שאני שיניתי ל-In The Game וכאילו הפסקתי עם הקלש רויאל בגלל שזה הפסיק להיות טרנד? וזה כל כך לא נכון, ואני יכול להגיד לכם שמה שקרה שם זה שלי נמאס מהמשחק אחרי שנה ששיחקתי כל יום את אותו משחק, ומהרגע שאני הפסקתי עם הקלש רויאל, רק אז הטרנד התחיל למות, כי אני מאוד כאילו תרמתי לרלוונטיות שלו בארץ. אתם מבינים את זה? שפו ענק! שפו! וואו, והטקס עם כל היוטיוברים של פעם שקיבלנו את הפליי בטן, שאגב זה פה מאחור, אני לא יודע אם האורך מראה לכם, אבל הנה זה פה. אשכרה הטקס שקיבלנו את הפליי בטן שלנו, איזה מטורף. יואו, איזה קטע. בקיצור חבר'ה, האינסטגרם שלי זה נוסטלגיה על נוסטלגיה על גבי נוסטלגיה. הנה אני פה עם קיסר ורחום, עם צוות מנחוס. ובקיצור, נוסטלגיה ונוסטלגיה וניסיון וביטחון שנבנה ואופי שנבנה, ובקיצור, הגענו עד הלום, שזה פשוט מטורף. אני מדבר איתכם כל כך טבעי וכל כך אני בסרטונים, במיוחד האלה שאגב זה למה הכי כיף לי לעשות אותם, מתמקדים פה באופי שלי ולא במשחק או בבלוג או בסיטואציה או באתגר. ובקיצור חבר'ה, עברנו כל כך הרבה, אני אוהב אתכם, תודה רבה לכם על כל התמיכה, תמשיכו ככה, אנחנו עושים דברים מדהימים ביחד ורק נמשיך לגדול. תנו בלייק, שתפו את הסרטון הזה לכל הצופים של פעם, אוהב אתכם המון, נתראה בסרטון הבא שהוא כמובן כל יום ראשון ורביעי, ועד אז אנחנו נאלצים להיפרד, אז יאללה ביי.